שלום לנתיבות ישראל, עמוד למד ג', אצלי שש שורות לפני הסוף. הנושא, התורה והגאולה. כי יש אנשים שהם אומרים שמאמינים בתורה והם אומרים זה לא גאולה, זה סתם דבר טוב. יש הפוך, יש אנשים אוהבים את ארץ ישראל, את המדינה, את הצבא, אבל הם לא אוהבים את התורה. הם אומרים שהתורה מפריעה לדברים האלה. והראשונים אומרים לא, הגאולה וכל זה מפריע לתורה. מחלוקת ישנה שנעשתה חריפה בקונגרסים הציונים בבאזל, ואנחנו אומרים לא, התורה והגאולה הם דבר אחד. זה לא שני דברים. הרב קוק בספר אורחות אומר יש טעות לחשוב שאפשר להפריד בין לאומיות לדתיות. אתה יכול להיות לאומי ולא דתי, דתי ולא לאומי. לא נכון. אם אתה באמת באמת דתי אז אתה לאומי, ואם אתה באמת באמת לאומי אתה דתי. אולי אתה לא מודע שאתה דתי, אבל אתה דתי. ואם אתה דתי, אתה לאומי. אולי אתה לא יודע שאתה לאומי, אבל אתה לאומי. ולכן רבינו הרב סיודה לא השתמש בביטוי לאומי דתי. כי לאומי דתי רומז שאפשר להיות לאומי לא דתי, לא דתי, לא לאומי. וזה דבר אחד. אז קודם כל הוא מסביר כאן בפסקה א' מה זה הדתיות, הדתיים, שש שורות לפני הסוף. הדתיות שהיא הגילוי וההוצאה לפועל במחשבה ובמעשה של התורה ומצוותיה, היא המשך ישר שלה, של אחדות חיוניותה זאת בכל תנועותיה וזרמיה לפי כל גלגולי החיים השונים הפנימיים והחיצוניים. הבנתם? שום דבר. קודם מדבר על התורה. התורה זו הוראה אלוקית, הדרכה אלוקית, הכוונה אלוקית, הערה אלוקית, שכוללת כל האנשים, כל הדורות, כל הזמנים, לפני העולם ואחרי העולם, נשמת העולם, נשמת ההיסטוריה. זה התורה. ראינו את זה בפעם הקודמת. ויש הדתיות. אתה אדם דתי? כן. מה זה אדם דתי? שולחן ארוך. זה אדם דתי. מקיים שולחן ארוך. גם זה יכול להיות ויכוח.
על כל דבר יש ויכוח. יש אומרים, תורה, דבר גדול, זה, אבל דתיות, עניינה, מענה. מתעסקים, באורחות הציצית, מתעסקים בקטנות. תורה, זה דבר גדול, מקיף עולמים, וכו' וכו'. ויכולים לומר להפך. צריך להיות יהודי דתי, נקודה. לא צריך ללמוד אמונה וכל הדברים האלה. יהודי דתי. דתיות מעשית. יש כאלה. דתיות מעשית וזה. יש לא דתיות רוחנית, אמונית, לא מעשית. לא חסרות מחלוקות. רפורמים. כן, תורה, זה דבר יפה. זה נרטיב. עכשיו, במקום לדבר עברית, מדברים לטינית. לא שמו לב שניצחנו את הרומאים לפני הרבה שנים, ואין צורך לדבר לטינית. גם הבריטים עזבו את הארץ, כן, התעדכנתם. אז אין צורך לדבר באנגלית ולומר היי, ביי, תביא דרינקים, תלחץ על הברקס. הבריטים עזבו, להתעדכן. אז אתה לא צריך לדבר אנגלית, ואתה לא צריך לדבר לטינית, גם אתה לא צריך לדבר יידיש, כי כל הכבוד ליידיש, אבל אנחנו כבר לא שם. הייתה תנועה באירופה, איך להגדיר עם ישראל. דת, לא, הם לא דתיים. ארץ ישראל, הם לא ציונים. אבל הם בעד עם ישראל. אז מה זה עם ישראל? השפה. קראו לה, תנועה הזאת, בונד. בונד זה קשר, גרמנית. ומה השפה? יידיש, ודאי. העם ישראל זה עם מדברי יידיש. הבנתם? כל הספרדים, אנא לצאת, וגם חוששני של כל אשכנזים, אנא לצאת. וזה מין שטויות, זה הדבר הזה. זה יפה מאוד שדיברו יידיש. מה זה יידיש? יידיש זה גרמנית, אגה גרמנית, אגה, סלנג גרמני. עם כמה מילים בעברית, עם מבטא מיוחד, זה גרמנית. כמובן, מי שגר בפולניה, יש כמה מילים בפולנית, מי שגר בהונגריה, יש כמה מילים בהונגרית. אתה שומע אדם מדבר יידיש, אתה מיד יודע מאיזה עצו, איזה עיר, איזה רחוב, איזה מספר, איזה קומה, על פי היידיש שלו, שיהיו בריאים. אז זה יפה מאוד שיש לנו אגמי שלנו. אז יש, אומרים, רפורמים, רעיונות גדולים, יפים של התורה. אבל לא זה להיות דתי וכל הכשרות שלכם מגנה מהדבר. יכול להיות הפוך. היהדות זה מעשי, זה הכל. אתה צריך לקיים מצוות ועזוב את כל השאר. וכך היו הוגים בגרמניה, גם פרופסור ליבוביץ' המפורסם. צריך לקיים מצוות. אמונה, כל אחד יחליט איזה אמונה שלו. רמב״ם, מעריך אותו מאוד, אבל זה דעות פרטיות שלו. הנה אמונה. הולך כל יום, שחרית מתחרב ערבית. אתה מאמין ביציאת מצרים? לא. אז מה? אבל השם אמר, לעשות סדר, אני עושה סדר. הוא לא... זה הדרכה פרקטית מעשית.
זה הכל. יש לא משעמם, כן? איך זה גם שאדם לא מאמין ואתם מקיים מצוות? כי היהדות זה משמעת למצוות. בקטע תרבותי? אתה גר במדינת ישראל, אתה חייב לציית לחוקים ולא לשרוף אור אדום. אבל אני לא מאמין במדינת ישראל, עוד מעט תאמין בכנס ובבית סוהר. אתה חייב, נו. הוא אמר, אם האל היה מצווה במקום להתפלל מעריב, לקרוא עיתון מעריב, נבוא עיתון מעריב. לפעמים אנשים שואלים אותי, מה ההלכה בזה? ההלכה היבשה, תגיד לי. לא להסיף שום דבר. הוא ממושמע. חיימים? נשמע, הלכה. המדם? המדם. זה, הרב ציודה השתמש במשל, קוזקים. קוזק, חייל ממושמע. זה לא מעניין אותנו. אם הקוזק מאמין בצער, לא מאמין בצער. כן, בואי למחלקה, מודם. למה אתה לא עומד דום, קוזק? אני לא מאמין בצער. בואי, נהיה קוזק, נהיה שיר החשין. אז זה, זה דתיות. אבל בלי אמונה, בלי תוכן עליון. צריך להיות יהודים ממושמע. הפוך, רעיונות גדולים, יפים, אבל לא צריך, כן לקיים, לא לקיים. זה בימינו, איך זה הגלגול? אני מתחבר, אני לא מתחבר. מצווה להתחבר. אבל המצוות, תלוי, מתחבר או לא מתחבר. הבנתם כל הסלט הזה. אז אם כן, פעם הקודמת למדנו מה זה תורה. עכשיו הוא מסביר מה זה דתיות. הוא אומר שאין ניתוק בין התורה בדתיות. הדתיות היא הגילוי והאוצר לפועל במחשבה ובמעשה של התורה ומצוותיה. הנה הציצית הזה, אני דתי, הולך עם ציצית. אני צריך להחליף כבר את החוטים האלה. ציצית. זה גילוי של התורה. איפה כתוב בתורה ציצית? כתוב ציצית. וכן הלאה. זה הוצאה לפועל. דוגמה של עיקרון והוצאה לפועל. אירוסין, נישואין. הרי את מקודשת לי בתוות זו כדת משה וישראל. שתי הנשמות מתחברות. ו? כלום. פעם היו עושים אירוסין, ואז החתן עובד קשה, להרוויח כסף, לבנות דירה, זה. אחרי שנה נישואין. אחר כך החכמים ביטלו, כי בזמן היו תקלות. אז שמתם לב. קודם כל, אשר קידש את עמו ישראל ורואה את זה, ברפי הגפן, זה אירוסין. אחר כך נישואין. שבע ברכות, ברפי הגפן. ובאמצע הפסק, קריאת הכתובה. למה אתה קורא את הכתובה? מה, הוא חתם. שיחתום, וזה, נאמר. הפסק. אירוסין, הפסק, אירוסין, יין, הפסק, נישואין, יין. האירוסין זה הקשר הנשמתי. הנישואין זה מעשי. אתה מתחתן, כן. אז אתה מתבקש לפרנס ולאהוב ולהוקיר ולדאוג ולדאוג ולדאוג. זה נישואין. זה הכתובה, נישואין. הוא אומר הרב, תחתום, תחתום. אני אוהב אותה, תחתום. מה כתוב פה? זה ברמית, תחתום. שאתה מתחייב לפרנס ולהוקיר וכו' וכו'. להוקיר זה לכבד וזה. מה יותר גבוה? אירוסין.
בא על נערה מורסה, סקילה. בא על אישה נשואה, חנק, פחות חמור. האירוסין, אין נשמת הנישואין. יכול להיות אירוסין בלי נישואין. הם אוהבים, הם אוהבים, אתם מתחתנים, לא, בשביל מה? בשביל מה? זה לא, זה קטנוני, כן, תהיה בריא. אם אני אומר תהיה בריא, בגלל שהוא חולה, כן. יכול להיות נישואין בלי אירוסין. חיים יחד, וזה. קוראים לזה גירושים אמוציונליים. הם לא מתגרשים, אבל הם לא מאוהבים. לא, חברים טובים לדירה. באנגלית, זה לוב. זה ענות אין לוב. הם לא מאוהבים. הירוסים נמחקו. קוראים לזה משבר שחיקת אהבה הרומנטית. ממוצע 3 שנים. אחרי 3 שנות נישואין, ההורים כבר לא מאוהבים. יכול להיות 30 שנה, יכול להיות 3 חודשים. 3 ימים, מינוס 3 ימים, יכול להיות. אז מה נעשה כדי שלא תהיה משבר שחיקת אהבה רומנטית? צריך, כמו בצבא, חידוש צניחה. אתה כבר לא יודע איך צונחים. אז צריך חידוש אירוסין. אמר רבינו הרב סיודה, כל יום להתארס. מתי? ורסתיך לעולם. אבל זה אירוסין עם הקדוש ברוך הוא. זה כלול באירוסין עם הקדוש ברוך הוא. כל בוקר מתארס. חידוש אירוסין. אני תחת החופה, היא כל כך יפה, בלה בלה בלה. אז האירוסין הם נשמת הנישואין. מעניין, חשוב מאוד. התורה היא נשמת הדתיות. היא גילוי והוצאה לפועל. כמו הנישואין. שם גילוי ועושה לפועל של האירוסין. במחשבה ובמעשה. מה זה מעשה? שולחן ערוך. מה זה מחשבה? מסילת ישרים. מידה טובה, מחשבות טובות, אל תשנא, תאמין, כן, כן. הדרכה מעשית. זה נקרא דתיות. בתורה לא כתוב דתי. מגילת אסתר, משתייה כדת, זה שתייה עם הכשר, שתי. כתוב בתורה רק שירת האזינו אש דת. זה טוב, אש דת, זה דת עם אש בפנים, או אש שמתגלה בדת. מה רצית לשאול? רב הנבון, יש שאלה אחרת. אתה עושה טובה לבן אדם, הוא עושה יותר. לך תעשה טובות, כן. פעם הרב לוינצן עלה באחת החוברות של הישיבה, שיש הביטוי שדת למו. כן. אמרנו כרגע, אש דת. זה דת עם אש. איש דת למו. איש? לא כתוב איש דת, אש דת, אש. יש אש של הדת. האש מתגלה בדת. של התורה ומצוותיה. הדתיות היא לא המצאה. בתורה יש מצוות. כמובן, אין כל השולחן ערוך בתורה. אבל ודאי, האש נמצא שם. היא המשך ישר שלה. הדתיות היא ההמשך של התורה. אז הרפורמי, כאילו יש לו אירוסין עם התורה, אבל אין לו נישואין. אז באמת אין לו אירוסין. הרי זה בלוף.
אני אוהב אותך. לחייך, כפריחת השחלב. אתה יכול לעזור לי פה, להרים את השולחן. אין לי זמן, אני אוהב אותך. אתה לא אוהב אותי, אל תבלבל במוח. זה יש לו חוויה. כי היא יפה, אז הוא אוהב להסתכל, אז הוא נהנה. זה לא נקרא אהבה. אז בלי אש, הדת לא שווה. ובלי דת, האש היא לא אש. היא סתם התלהבות, מה שנקרא בימינו. מתחבר, לא מתחבר. טוב, למדנו כבר שורה אחת, לא רע. היא המשך ישר שלה, הדתיות, המשך ישר של התורה. אז שכחתי, עוד בלבולים. צדוקים וביתוסים. תורה, חומש, תורה שבעל פה, פח. קראים. או, תורה. תורה שבעל פה, פח. ואחר כך, אותו דבר, רפורמים, קונסרבטיבים. תורה שבעל פה, זה סתם בלבל במוח, עם הכשרות של הכוס וזה. של אחדות חיוניותה זאת, בכל תנועותיה וזרמיה. התורה היא אחדות, זה ראינו בפעם הקודמת. התורה אחת, כוללת את הכלל ואת הפרט, את הדור ואת הדורות, את העולם ואת העולמים, לפני העולמים, אחרי העולמים, אחת. וחיוניותה, היא נשמת העולם, נשמת החיים, נשמת המציאות. בלי תורה, כל המציאות, טוב עבור וחורבן. אתם מקבלים את התורה? כן, אם לא, כאן תהיה קבורתכם. הכל קבור. טוב. מה זה הכל קבור? יונה, נזרוק לפח, נבנה עוד עולם. הקדוש ברוך הוא היה בונה עולמות ומחריבן. אין להם תורה. הם לא רוצים תורה. הם לא שווים. מחריב. קיבלנו. שווה. העולם שלנו שווה. קיבלנו תורה. זה חיוני. עכשיו יש אומרים, שכחתי עוד, התורה משתנה. התורה לא משתנה. היא נצחית, היא חיונית, היא כוללת הכל. אבל מה שנכון הוא שהתורה היא מדריכה את האדם במצבים שונים, בצורות שונות. מותר לשתות מים? כן. אבל יש בפנים רעל. אל תשתה. התורה משתנה. היא לא משתנה. זה אותה תורה על מציאות אחרת. זה הכל. מצווה להתחתן? כן. אז מתחתן איתה? לא. כי אחותך. שיניתם דעתכם? לא. תלוי במצבים. והתורה היא אחת, היא כוללת כל המצבים. אז בשולחן ערוך, אין בית מקדש, כי זה לא עומד על הפרק. אין מלך, אין הלכות מלחמה. השולחן ערוך הוא לא ציוני. השולחן ערוך, איך קוראים לזה? מצוות הנוהגות בזמן הזה. אבל זה לא שהשולחן ערוך הוא לא מלכותי. אין הלכות משיח בשולחן ערוך. הוא לא מאמין במשיח. אין מידות טובות בשולחן ערוך. הוא נגד מסילת ישרים. לא. הוא מדבר מה שיש צורך. אז התורה היא לא משתנה. אומרים,
כל הרפורמים, רפורמים, קונסרבטיבים, דתיים ליברליים, צריך להתאים, לא זוכר כל המילים האלה, להתאים את התורה למציאות. צריך להתאים את המציאות לתורה. אז התורה לא משתנה? לא. אז אתה בעד שנהרוג מי שמחלל שבת? כן. חבר'ה, תיזהרו ממנו. אבל עכשיו אין לנו סנהדרין. ואם היה סנהדרין? כן. אז מה אתם אומרים? אתה חושב שהקדוש ברוך הוא סידר שלא יהיה סנהדרין סתם? הוא לא רוצה שנהרוג מחלל שבת. למה? נושא אחר. הוא לא רוצה. אז כבר מזמן בטלו מיתות בדין. אבל הדין נשאר. אלא במציאות הזאת. אז יש הדרכה. יש הדרכה לכהנים, ללווים, לישראלים, לאיש, אישה, ילד, ילדה. הדרכה למי שמתחתן, הדרכה למי שמתגרש. יש מצווה, אחד אומר, צריך לקיים את הרג מצוות, כן. עוד לא קיימתי מצווה להתגרש. כן, שם, פסיכולוג. לא צריך לקיים מצווה להתגרש. יש אחד, הוא רצה לקיים מצווה להתגרש, בגט. גרש את אשתו, בהסכמתה, אחר כך התחתן שוב. כן, אז שם, פסיכולוג. זה באמת. וזה מצוות. יש מצווה, אמרתי, מצווה, קיימת את המצווה להחזיר את הגזלה? טוב, הבנתם את ההמשך. מה זה? זה תלוי. אם גנבת, אז תחזיר גזלה. אם לא גנבת, אל תחזיר גזלה. אם אתה מתגרש, מצווה לשחוט. אז לא להיות צמחוני. אם אתה אוכל בשר, אתה צריך לשחוט. אם אתה לא רוצה לאכול בשר, אל תאכל בשר. אז זה אותה תורה, אבל היא מתגלה בצורות שונות לפי המצבים. זה מה שכתוב פה. בכל תנועותיה של הדתיות וזרמיה. יש דתיות של איש, דתיות של אישה, זה לא אותה דתיות. יש דתיות בגלות, יש דתיות בארץ ישראל. הכל נובע מאותה תורה. יש דתיות של הבריא ודתיות של החולה. וכן הלאה. של הנשוי, של הרווק, של הזה, של הזה. ולפי כל גלגולי החיים השונים, החיים מתגלגלים. ובכל מצב של חיים יש הדרכה. אומרת הגמרא, מה הדין מגדל הפורח באוויר? האם כהן במגדל מעל בית קברות? אבל אין דבר כזה מגדל פורח באוויר. מה אכפת לך אם יש או אין? אנחנו מתייחסים לכל המצבים. אחר כך גילו, מגדל פורח באוויר, נכון? מטוס. מה הדין? יש פרה, היא עומדת ללדת. אני מצמיד אותה לפרה אחרת, והעובר נכנס לפרה השנייה, הופ, מצמיד, חוזר לפרה הראשונה, נולד. יש לו דין בכור או לא? האם יש לו דין פטר רחם? לא, כן, זה, אבל זה לא קיים. זה לא קיים. אז מה? זה נקרא איך היא תמצא. עכשיו זה קיים. הזרעה מלאכותית, איך קוראים לזה, פונדקאית. אתה לא יודע. יבוא יום, אולי תשתמש. אם זאת, זה לא משנה. אנחנו דנים בכל... האם מותר לאכול בת ים, סירנה? טוב, לא החלק הבחורה, החלק דג.
רעב. כן, אבל מה, אתה תהרוג אותה? לא, היא מתה. דג לא חייבים לשחוט. אבל זה לא קיים, סירנה. מה אכפת לך אם זה קיים או לא? אנחנו דנים בעיקרון. מה? מה? בת ים, סירנה. איך אומרים בעברית? החלק העליון בחורה, למטה דג. הוא לא יודע מה זה, כי זה לא קיים. זה דמיונות של מלאכים. המלאך הוא בספינה. הוא לא ראה אישה שנתיים. הוא רוצה. הוא רואה דולפינים קופצים. זה בחורה. טוב, אין לנו טענות. אין דבר כזה. אז יש לה כמו כל מיני חיזים. כדי לומר לך שהתורה היא לפי כל המצבים. שאם יום אחד יהיה מגדל פורח באוויר, יודעים לפתור. ואם יום אחד יהיה חשמל, נדע. איפה כתוב התורה חשמל? בגמרא חשמל. בתשובה של הרב קוק על החשמל, חשמל זה אש. זה לא אש. הנה, פה יש אש. אומרת הגמרא, חמישה סוגי אש. אש שלא שורף. אש ששורף מים, אליהו הנביא. יש כל מיני סוגי אש. אז זה מה שיש פה, חשמל, זה אש. היא לא שורפת, אז מה? היא לא מאירה, אז מה? מה אתה רואה? הכנו לך שאם תמצא סוג חדש של אש, תדע מה לעשות. אז התורה היא מתגלגלת. הדתיות מתגלגלת, גלגולים לפי המעשים. איפה היינו? גלגולי החיים השונים, הפנימיים והחיצוניים. מה זה חיצוני? חשמל, מטוס, מדינה ופנימיים. יש יהודי, הוא מסוג הזה, חילל שבת, תרוג אותו. זה השפה שהוא מבין. יש יהודי, אל תרוג אותו. תיתן לו שיעור. כבר נתתי שיעור, עוד שיעור, נתתי עוד שיעור. כמה זמן? שעתיים. לא, נחכה 200 שנה. אז יש שינויים פנימיים. אחד צריך לתת ממכות, אחד צריך להסביר יפה. אם תיתן מכות, יהיה עוד יותר גרוע. ואחר אתה יכול להסביר לו יפה. אמר רב אחד, חזוני שומר, צריך להתייחס יפה לחילוניים. הם לא מקיימים מצוות, כי הם לא מבינים. אז צריך לשכנע אותם. אמר אותו רב, צריך להתנהג יפה לערבים. הם לא מבינים שארץ ישראל זה שלנו. אז צריך לשכנע אותם. אמר רב ציודה, צריך לשכנע אותם בטנקים. לא זה לשכנע אותם. תלוי אם יש לך עסק. זה שינויים פנימיים. יש ערבים שאומרים ארץ ישראל זה שלנו. לא מתביישים לומר. אומרים את זה, לא יודע, ברדיו, בטלוויזיה, ביוטיוב, כותבים. גם ערבים בארץ. הארץ הזאת היא של היהודים. היא לא שלנו. תודה רבה שאתם נותנים לנו פה הכנסה ותורכים. נפלאה, תודה רבה. זה ערבי עם ראש, עם לב. אבל רוב הערבים הם כאלה. רוצה לשכנע אותו בטנקים. זה הכל. כשהייתי גר בחברון, לפעמים היינו יורדים לשוק. היה חבר, הוא אמר, רגע, אני לוקח את המשכנע שלי. זה האקדח שלו.
הוא קרא לאקדח שלו המשכנע. משכנע. צריך לדעת כל אחד לשכנע אותו בשפה שלו. אם אתה מדבר טורקית לאיטלקית, דברים נפלאים בטורקית, זה לא משכנע. כל אחד בשפה שלו. שלום, תלפנים אליי, כן. אני רם בישיבה, יש אברך, מציק מוות לאשתו, אין מה לעשות. כל הרמים אמרו לי לא להתגרש, הוא לא רוצה להתגרש. אתה מוכן לדבר איתו? לא. לא מכיר אותו, לא יודע מי הוא, מה הוא אומר. למחרת, זה היה שם כמובן, מחכים לך בפרוזור שם, כן. הרם בא עם התלמיד. מה הוא רוצה ממני? אמרתי לבחור, אני מודיע לך, אם אתה לא נותן לגט היום, אני מוריד אותך לגיהינום. התחיל לצעוק, לא, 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 גיהינום. אני מוריד אותך לגיהינום. שוכב על הרצפה, על הגב, צועק, לא גיהינום. ואני אומר לו, בטון מטלי של חייזר, גיהינום. כל התלמידים מסביב מסתכלים. ואני אומר לו, גיהינום. הוא נתן לגט, אותו יום. ברוך השם, בחורה הייתה מאושרת. ואני הייתי במשבר שלושה ימים לחוויה הזאת, כי אני ממש לא בנוי בשביל זה. אבל מה נעשה? להציל את הבחורה. זה השפה שהוא מבין. היה עוד אחד פעם. אמרתי לו, אם אתה לא מפסיק, אתה הולך לגיהינום. אני מודיע לך. אחרי שעתיים הוא בא עם החבר. תראה, הוא אמר שהוא יפסיק. תוריד לו את הגיהינום. בסדר, אמרתי לו, פתאום נעשיתי מנכ"ל גיהינום. אבל זה השפה שהוא מבין, מה נעשה? אז יש שינויים פנימיים. הדתיות הזאת לא קיבלה על ידי מחוקקי התלמוד צורה מיוחדת. זה הרפורמים, הקונסרבטיבים. הדתיות היא קיבלה על ידי מחוקקי התלמוד צורה מיוחדת. מחוקקי התלמוד עושים מהתורה מה שהם רוצים. מוחקים, מבטלים, משנים, מוסיפים, כמו שאומרים. הצדוקים, הביתוסים, הקראים, הרפורמים, הקונסרבטיבים, וכן הלאה. זוכר עוד סיפור. אתה מוכן לבוא לקיבוץ השכן של השומר הצעיר? להסביר מה זה תורה, בבקשה. כשהגעתי ראיתי שזה מלכודת, זה פאנל, הביאו שני רבנים רפורמים, יבוא מארצות הברית. אם הייתי יודע, לא הייתי בא. אבל מה אני אעשה? אני אקום ואני אעשה. אמרתי, דברו ראשונים, כי אתם המרובים. חיכו. לא יודעים שזה אליהו הנביא אמר לנביא הבעל. הסבירו. התורה זה ערכים. ערכים מוסריים, ערכים אינטלקטואליים, ערכים של צדק, ערכים, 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 ערכים. ומי שלא מקיים את הערכים שגדרתם, הוא יהודי? לא. שמעתם החבר'ה? מה הם אומרים עליכם? לא, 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 לא אמרנו. לא אמרתם. אז מה אמרתם? מה זה יהודי? מה זה יהדות? יהדות זה ערכים. ומי שלא הולך על פי הערכים שהגדרתם, אז הוא יהודי. במידה מסוימת יש בעיה. אני לא שואל אם יש בעיה או לא. הוא יהודי כן או לא? לא. שמעתם חבר'ה? מה שהם אומרים עליכם? לא הייתה לי ברירה. גם קודם הוא אמר שמשה רבינו אדם חכם מאוד,
תודה רבה. ובשביל אותה תקופה התורה זה היה יפה מאוד, כן. אבל היום, נו באמת, משה רבינו חשב שצריך לבנות בית בשביל האל, בית מקדש פרימיטיבי. אמרתי, במיוחד שהוא לא סידר שם שירותים ומקלחות. כולם שחקו, זה באמת. הוא מעליב את משה רבינו, אני אמרתי, בדיחות, אין שירותים ומקלחות. בסוף הסברתי שעם ישראל זה נשמה, זה סגולה, זה זה זה. בסוף אחד אומר, תראו חבר'ה שם שדיברתם, אתה אומר לה, אתה אומר דברים, אפשר להסכים, אפשר לא להסכים, אבל מה הם אומרים? שהתורה זה מסטיק, מה שרוצים לוקחים, מה שלא רוצים לא לוקחים. זה חשבנו לפניכם, אנחנו לא צריכים אתכם, שלום. גמר אותה. אז לכן התורה זה גומי. מחוקקי התלמוד עשו מזה מה שהם רוצים. לכן קמו בגלל הרפורמים גדולי ישראל והוכיחו שהתורה, כתבו פירושים על התורה, ויש פירוש תורה שבעל פה על התורה כמובן, הוכיחו פסוק פסוק שהתורה שבעל פה זה הפשט של הפסוק, זה הפשט, זה לא המצאות של רבנים. הלוהמה רבי מאיר שמחה מדווינסק מספר משך חוכמה, הרב שמשון רפאל הירש בפירושו על התורה, הנציב מוולוז'ין עמק דבר, ספר רביד הזהב של חכם מווילנה, ספר הכתב הקבלה של רב צבי הירש מקלנבורג, וגם תורה תמימה. ועל פי שתורה תמימה לא היה בענקיות רוחנית כמו הקודמים, גם הם הוכיחו, חילו זמן, שכחתי, המלבים חילו זמן, לא חילו זמן, זה תורה, להוכיח שהתורה שבעל פה זה התורה שבכתב, זה לא המצאות של רבנים. פסוק, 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 פסוק. אתה שאלת ממישהו מעיל, קלקלת, פרה, פרה, מתה, אתה צריך לשלם. אם בעלה ואימו, אתה לא צריך לשלם. אם הבעל נוכח. לא. בעלה ואימו, הכוונה שהוא חייב לך כסף. נוכיח לך שזה לא שזה הפשט. אוי, אני סרטי את עוד שיעור שיכול להיות בניגוד לעצם מהותה של התורה. הרבנים אומרים, הרפורמים, הליברלים, הם סילפו את התורה, הם נתנו פירוש לתורה שזה לא התורה. טוב, מה אני יכול לעשות? אני צריך לתת עוד שיעור. אילו דברים שאין להם שיעור, שיעור. טוב. אז אנחנו עמוד למד ג' שורה מינוס שלוש. טוב. מעניין הספר הזה.